לכם, יום שני, כיכר הבימה, התוכנית שלי, שמעון ריקלין, עם בן דור ימיני, ערב טוב. ערב טוב. ישראל כהן, ערב, ערב טוב. ערב טוב לשניכם. בן דור, לפני שאנחנו מתחילים, מה עשה לך את היום? מה עשה לי את היום? כן. מה שסקרן אותי זה הוויכוח שבין, אנחנו נדבר על זה, אני מניח, בין אלוף אלמוז, שעבר דובר צהל, והיום ראש אקה, לבין הפרקליט הצבאי. משהו קורה במערכת שלטון החוק, מתברר שזה לא רק בתחומים שאנחנו מכירים, אלא משהו קורה גם בצבא. האם כבר אי אפשר לסמוך יותר על משפטנים? הכל רקוב? האם אי... תכף נדבר על זה, חבר'ה. ישראל, מה עשה לך את היום? לי עשה את היום דווקא הציוץ, שעוד מעט נדבר עליו. ראיתי ילד קטן בעיר בני ברק, יושב, לומד, אתה יודע, תמיד מדברים על החרדים שהולכים לבתי ספר, תלמודי תורה, שמים את הפלג הירושלמי. אני שומע גם את ההפקה, אני לא יכול ככה. והנה, ילד קטן לומד עם הטלפון מרחוק, אני חושב שזה מראה... הנה, יש לנו פתרון לבעיה. מה? שילמדו מרחוק, בזום. כן, עם טלפון, אין זום. בואו נתחיל, חבר'ה, חכו, תחכו. חבר'ה, תכף יהיה פה מאבק איתנים. אבל בואו נתחיל, מוסי, בבקשה. קדימה, בואו נתחיל להריץ את הסרטונים ואת הציוצים. קדימה. שמים. טוב, אנחנו רואים פה אנשים שבפירוש הם לא חרדים, יש להם איזה סימון מוזר על הגב, שלושה אנשים. נכון. אפשר גם לשים את התמונה שרואים את זה, מוסי, אם את רוצה. ישראל, מה זה הדבר הזה? תראה, תראה, זה דבר שרק נחשפתי אליו אתמול. אני יודע כן שיש נערי שוליים בבני ברק, ואי אפשר להתכחש למצב הזה. גם אל תשכח, אתה יודע מה, אפילו אם זה היו ילדים... הנה, אנחנו רואים את התמונה עם אותו סימון. מוזר מאוד, לא מכיר כזה דבר. בוא תשמע, גם אם זה חלילה, ואני אומר מלכתחילה שחשבתי שזה כן היו ילדים חרדים אתמול, אז אמרתי לעצמי, הנה, זה הוכחה למה צריך להתחיל את התלמודי תורה. תבין, בכל בניין בעיר בני ברק, יש איזה 80 ילדים, תעשה חשבון, 5 קומות, כפול 4 משפחות, כל משפחה 8-10 ילדים, הגעת כבר לחדר ממוצע. קודם כל אני אומר כן ירבו. בעזרת השם, קודם כל כן ירבו, משפחות ברוכות ילדים. ברוכות ילדים, ברור. כן, עכשיו, אבל פה מתברר שבכלל מדובר בנוער שוליים. אז שוב, במקרה הטוב, זה האנשים שלמדו במסגרות חינוך חרדיות והפכו לחילונים. בן דור, מה אתה אומר? רגע, יכול להיות פה שיש פה אפילו סוג של אנטיפה, זאת אומרת, סוג של... מה, אתה אומר שמישהו בכוונה בא? אני לא יודע. תראה, צריך להגיד, היו גם פעולות, זה לא שהכל הגיעו מבחוץ. תראה, היום בערב, אני עכשיו הגעתי מבני ברק, אתה יודע, הגיעו אנשים לתמוך בחרדים. אמרתי לעצמי, או, חילונים באים לתמוך בחרדים? הסתכלתי, תראה, הרל סגל צייץ את זה מקודם. אמרתי, התפלתי, מה מתברר? שמדובר באלו מפה, מהבימה, לפעמים שמגיעים נגד מסכות, נגד קורונה, מכחשי קורונה, והם באים לשכנע את החרדים שהכחשת קורונה. בן דור, מה אתה אומר לתמונות האלה? חמור מאוד, אני מאוד מאוד מקווה שהמשטרה תבדוק מה הסיפור שם, זה לא חשוב אם הם אלה, מי אלה בדיוק, אבל זה ברור לחלוטין, גם לפי הדרך שבה הם פעלו, ברור לחלוטין שמדובר בסוג של פרובוקציה, יכול להיות שמילית את הרוחו, זה כמו שאמר שמעון, ובצדק אמר, זה לא פותר אותנו מהבעיה הגדולה יותר, יש לנו בעיה, הפרובוקטורים בכל מקרה, גם אלה שהם חרדים, הם מיעוט קטן. הבעיה הגדולה יותר היא באמת העניין של הציות, של דברים אחרים, שמן הסתם אולי עוד... אני חייב רגע לחשוף לכם שבשעות האלה, יש עבודה בבית של הרב קניבסקי, בבית של הרב אדלשטיין, להוציא מכתב, לא, לאסור על התלמידים, על הילדים לצאת להפגנות, בפרט להפגנות האלו, אתה יודע, לא הפגנות, על מקרי קודש יהיו, לאסור עליהם, ואולי אפילו תלמיד ישיבה שיהיה שם, להעיף אותו מהישיבות. אבל אני רוצה לשאול אותך, תשמע. ראינו את האתיופים שהם יוצאי אתיופיה שהם זעמו, פתחו להם את איילון, עצרו את התנועה במדינה כי הכילו את הכעס ואת הזעם. ראינו מה קרה עם ערבי ישראל,
כעסו, אכילו את הזעם. יש פה סוג של חוסר הבנה בין אוכלוסייה החרדית, ואני לא אומר שכל מה שהחרדים עושים הוא בסדר, הוא לא. צריך להכיר בזה שיש מגפה, וגם מתוך הקהילה החרדית יש קריאות. אבל איפה הדיאלוג, בן דרור? איפה הניסיון לדיבור? מה, שולחים שם 200 שוטרים, וכל מי שהם רואים הם חופטים בו, ומעיפים פיצות באוויר, ומכסחים? זו הדרך שלנו. א', זה לא הדרך. 2021, מה קרה? גם אם חלק מהחרדים לא בסדר, אז מכסחים אותם? אני אגיד שני דברים. א', שום ברוטליות של המשטרה לא מקובלת. זה דבר אחד. דבר שני, הזכרת את ההפגנות של האתיופים, סיפור מאוד מעניין, כי חלק גדול מאלה שהיו שם, גם היו פרובוקטורים. להזכיר לך את אותו יששכרוף משוברים שתיקה, שהפך להיות העוזר שלה. הוא שם היה בין המציסים. זאת אומרת, כאילו, הרבה מאוד אנשי שמאל רדיקלי עולים על כל דבר. יכול להיות שכמו שאמר ישראל, אותם אנשים שמתנגדים בכלל לסיפור הקורונה, ואני מקבל גם תגובות כאלה, הנה, גם אתה נכנע לאותה דעת, לרופאים שטוענים שיש קורונה, אין דבר כזה בכלל, הכל שקרים. יכול להיות שהם באמת הגיעו גם לשם, כדי לעורר מאומות ותסיסה. אבל, זה לא פותר אותנו מהבעיה הגדולה יותר, מהבעיה האמיתית יותר. יש בעיה שהיא הרבה יותר עמוקה בין מדינת ישראל לבין הציבור החרדי, שקשורה להרבה מאוד דברים אחרים. הקורונה זה בסך הכל סיפור של קצה הקרחון. מה אתה נעלו על זה? אבל הקורונה... ישראל, יש פה בעיה. גם בביתון המשפחה כותבים, חשבון נפש, איננו לא ראינו את הדבר הזה. בסוף אנשים נפטרים הרבה מאוד. יהודים חרדים מתייחסים למגפה הזאת, אותו דבר שימו לב, בברוקלין, בישראל, באנטוורפן, בלונדון, ובמונטריאול שבקנדה. ובכל המקומות יש להם עימותים עם הרשויות. הבעיה היא של באמת, אפילו אנשים בציונות הדתית בעיקר, דווקא מהם, שהם כאילו אומרים, חבר'ה, אתם פה לא בגלות, אתם פה חלק ממדינת ישראל. מה עם ערבות הדתית? תראה, ישראל. ערבות הדתית. תן לי שאותך שאלה גשה, ישראל, תראה. כשרוצים לבנות את גשר יהודית, והחרדים אומרים, אנחנו נפרוש מהממשלה אם יעבדו בשבת, שואלים את גפני, מה אכפת לך מה קורה שם? אז הוא אומר, יש לנו ערבות הדדית. בחירתי לגיטימי, זו אמירה לגיטימית. אבל ערבות הדדית, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. שימון. זה חילול השם. שימון. זה סוג של חילול השם, כשבא בן אדם בן דובו בן אדוני. שימון, יש פה שני היבטים. ואתה יודע שאני אומר את זה כאוהב. היבט אחד, נכון, טוב שאתה נוגע בסוגיה הזאת. היבט אחד זה באמת האחריות והערבות ההדדית, ואני חושב שהיא צריכה להיות לפחות בישראל הרבה יותר, ואני חושב שזה קורה. אתה אמרת שיש קולות ביקורת מבפנים, ואני אומר לך, הנה מכתב כזה, אפילו כמו נשיא מועצת חכמי התורה, חכם שלום כהן, מזיר, אומר, אל תלכו להתפרויות האלה, תחשוב, באיזה מגזר זה היה קורה. אתה מכיר את החלוקה בין אשכנזים לספרדים? נכון, נכון, אבל חכם כהן אומר, הספרדים מצייתים, המזרחים אומרים, אנחנו לא נשרף, הדיבור הוא בתוך בני ברק, ישראל, יום חייך. אתם בונים לי על אשכנזים. לא, אני אומר לך מה כתוב. זה נכון שאשכנזים עושים יותר פרי לך? גם באשכנזים אנחנו מגזימים, וזה, תראה, למשל, גם הרגיז אותי עכשיו איזה ציוץ של שרקי, שאני מאוד אוהב אותו, מאוד חושב שהוא הגון כלפי החרדים. כן, אבל הוא מצאת איזה סרטון של מי שאומר, הנה, אני מלשין על בית ספר שפתוח בשבת, רואים את הילדים יורדים, לא בשבת, בכל, רואים את הילדים יורדים במדרגות. הוא כתב אנרכיה, אני מבין. רגע, ואתה מגיע לסוף הסרטון, ואז הוא אומר, זה הפלג הירושלמי. אז אני אומר, הפלג הירושלמי, אני יודע שהם פתוחים, זה לא חידוש בשבילי, מה אפשר לעשות? ישיבת פונוביץ' זה הרווארד של עולם החרדי. זה הרווארד. זה לא משהו שולי. הרב קנייבסקי, כבודו במקומו, הוא לא בדיוק רב שולי. זאת אומרת, כאילו, ברגע שלא... אבל הוא אמר לסגור? ברגע שלא. הוא אמר לסגור את המוסדות. אתה יודע מה? והרב יביש דיר. גם האדמו"ר מוויז'ניץ בסוף סגר. הוא אמר עניין עקרוני, באופן עקרוני, הוא אמר, תראו, וזה שמעון, אני חושב שאתה תחבר אליי, לימוד תורה הוא לא פחות חיוני מההפגנות שיש פה. חד משמעית, בעיניי יותר. הוא לא פחות חיוני מחוף הים. הוא לא פחות חיוני מחוץ. הם בסביבות ה-12.5% מהציבור הישראלי, הם 40% בהדבקות ובמדביקים. את זה אי אפשר לשכוח. יש שם בעיה. אבל דווקא יש גם בעיה ש... רגע, גם בטרות צלות אגונים, בני ברק מראש בנויה בצורה מאוד צפופה. נכון. נדמה לי שגפני היום קם ועבר, חבר הכנסת גפני ואמר, היו כל מיני סיבות למה אנחנו חיים בכזאת צפיפות, לא נפתור את הכל עכשיו, תכף יהיו עוד ציוצים שיתייחסו לזה, בואו נמשיך לחנן המיור, נעשה התנחתה ונחזור. אל תדאגו. בבקשה, מוסי. ישראל, תסגרי את הקרב, בבקשה. המשטרה נערכת להרג שוטר כמו שעיתונאים ופרקליטים מהשמאל זקוקים למאבטחים. כמו שנערי גבעות עשויים לפתוח באש על חיילים בפינוי מאחזים. כמו שיש סכנה למרד בצבא בעקבות ההתנתקות וכו' וכו'. שקרים על גבי שקרים שמטרתם לעורר בציבור בתת המודע רתיעה מחרדים וימנים, הסדנה להנדסת תודעה בפעולה. בן דור, תשמע, אחרי שאמרנו, יש בעיה. האם אין פה אנשים שרוצים גם להוסיף לסינת החרדים שלהם קצת אש לתברה, קצת עוד דלק,
ועוד לפמפם, בעיה קיימת, אמרנו, צריכים להתמודד איתה. אין שום צורך, אין שום צורך. אבל מישהו רוצה להרוג שוטר, חס וחלילה, אין שום צורך להרוג שוטר. איזה דיבורים. אין שום צורך להרוג שוטר, ואין שום צורך להרוג עיתונאי, כדי לדעת שאנחנו נמצאים פה בבעיה חמורה. גם כאשר... כן, אבל רגע, רגע. גם כאשר... גם כאשר... כדי להכשיר את הקהל, כדי שבפעם הבאה יוכלו להתפרץ בכוחות יסם ולרוצץ ראשים. גם כאשר מדובר, למשל, בקבוצת חוליגנים, לא כל נוער הגבעות, אבל חלק מנוער הגבעות, שמדובר שם בחוליגנים, זה לא המתנחלים. זה לא המתנחלים. אבל יש שם את החוליגנים האלה, ואי אפשר להתאר אליהם. אני אומר שגם אותם צריך לקחת למסגרות חינוך, זה אנשים שנפלטו. אגב, ממתי אנחנו, ממתי בוחרים באלימות כדרך פעולה ראשונה? לפחות פעם אחת הייתי במסגרת חינוכית בתוך השטחים. יהודה ושומרון, אנחנו קוראים לזה. יהודה ושומרון, ליד כפר אדומים, לא רחוק משם, 5 דקות משם. נהדר מה שהם עושים איתם. עכשיו, האם... אגב, אתה יודע שזה אנשים לא מיהודה ושומרון, הם באים מתוך ישראל הקטנה. גם וגם. חלק מהם. לא, גם וגם. בעניין של החרדים, שוב, מה שאנחנו רואים עכשיו זה קצה הקרחון. הבעיה עם בין מדינת ישראל לבין המגזר החרדי, שהוא מגוון. אני רוצה להתייחס למשהו ששימון אמר, וגם אתה, בן דרור. שהוא מגוון, שאין בו כל אחד. נכון. הבעיה היא הרבה הרבה יותר עמוקה. הבעיה של נטל שווה, הבעיה של שוויון בחובות, ולא רק זכויות. השאלה אם נעשה את זה באלימות? עכשיו, לא, לא באלימות. בהסדר, יכול להיות... בוא נראה מה ינון מגל מציע לחרדים, ואז ישראל יתייחס. כדי להיגמל, צריכים יכול להיות להוציא אתכם מהקואליציה לכמה שנים, ואז אולי הרבה יותר... בוא נראה את ינון, ואז ישראל תגיב, בבקשה. כדי שהתקשורת והשמאל ירדו סוף סוף מהחרדים, יכילו את האירוע, יבדילו בין הרוב ששומר חוק למיעוט שלו, וירגיעו קצת את הרוחות, החרדים צריכים בסך הכל לעשות דבר אחד קטן, לעבור גוש. שנייה, יש תופים? בן דור, כמה אמת יש בציוץ הזה מאחד עד ישראל? מה ציפי לבני הסכימה לתת לחרדים בזמנו בשביל הקואליציה? לא, היא לא הסכימה לתת הכל, היא לא הסכימה, לא. לא את ירושלים, לא את חלוקת ירושלים, ואז אלישע יהיה פילה לזה. במקרה, אני זוכר בדיוק מה היה באותה תקופה, נכון שהיא הייתה יכולה אולי להיות ראש ממשלה, הכל היה סגור כבר לפני זה בין החרדים לבין נתניהו. בסדר, אבל היא הבטיחה לא פחות ממה שהוא נותן. תראה, יש כמה טענות טובות, גם לחרדים, הכללות ופה, יש טענות טובות. ברגע שאתה הולך עם טענות לא טובות, חבל, אתה פשוט מפסיק. בן דרור, אבל אני רוצה רגע לענות לך. הוא רוצה להגיד משהו. עכשיו, תישאר בתחום של הטענות הטובות. רצית להגיד משהו. זאת הטענה הכי טובה. לא, אבל מקודם רצית להגיד משהו. תראה, האנשים של רק לא ביבי ורק לא חרדים, זה פחות או יותר אותו קבוצת קהל. יש בשוליים כאלה שהם רק לא ביבי ובעד חרדים, ויש כאלה שהם בעד חרדים ונתניהו. בגדול, אנשים שונאים את הגוש. ויש פה רצון של התקשורת ושל השמאל להפעיל לחץ. אומרים לאוחנה, אתה לא אוכף בחרדים. למה? כדי לפצל ולשבור את הליכוד, אתה שבאמת יש את הליכוד מהחרדים. ודאי, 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 והם מנסים להוביל לשם ולעשות את זה, ולבנות איזשהו אנרכיה שתפעיל את זה. מפריע להם. הם רואים שהגוש הזה גדל, שנתניהו 31 מנדטים, והחרדים עוד 6. ואז אם בנט יבוא, יהיה זה, והם אומרים, יהיה חוק צרפתי. אז הם לא רוצים, עכשיו אם החרדים היו קורצים ללפיד, נפגשים עם לפיד, פתאום הרב קניבסקי היה נהיה... בן דור, בבקשה. אתה מכיר אדם שקוראים לו אביגדור ליברמן? כן. זוכר את סיבוב הבחירות הראשון? זוכר את... נדמה לי שהיה יום שני בערב, כאשר כולם ציפו שהוא יוותר ברגע האחרון והכל יהיה בסדר. לא ויתר. לא יכול להיות. עכשיו, לא רק שהוא לא ויתר, הוא דיבר איתי באותו יום בצהריים. ואני שאלתי אותו, כמובן, אני כעיתונאי שמדבר עם פוליטיקאי, מתעניין מה קורה, איך קורה. אומר לי, הם משלים את עצמם שאני הולך. עכשיו המחיר שלי נמוך. יהיו בחירות, המחיר שלי הולך להיות הרבה הרבה יותר גבוה. אגב, הוא עמד בכל מילה שהוא אמר. בכל מילה שהוא אמר. זאת אומרת, כאילו, אבל איפה הוא הגיע עניין, בינתיים עד לא. עכשיו? מה זאת אומרת, לאן הוא הגיע? שהוא מה זאת אומרת, באופוזיציה, לבד. אבל הוא לפחות, הוא לא, תגיד עליו 1,000 דברים שאתה רוצה, הוא שמר בדיוק על המילה שלו. עמד כן, על המילה. כן, אבל מה המילה? זה לא מעניין את המשרד, זה לא מעניין בבחירות. לא, זה מעניין, זה מעניין, עכשיו תגיד לי. אתה יודע מה אמרת, שנאת חרדים? כי אולי היה מוכן, אולי היה מוכן לוויתורים האלה. בואו תראה מה זה שנאת חרדים, בואו תראו, אני לא יודע מה זה מיד חוזרים. אפשר, מוסי, אתם איתנו? אוקיי, אז אפשר לשים את ה... רואים את זה? טוב, אנחנו לא רואים את זה. מה רואים? תגיד לנו מה רואים. אנחנו רואים את הציוץ של... יש את הציוץ של מרץ, שבו... האדמור מוויז'ניץ, או יש גם על הרב קניבסקי. כן, ציוץ של... כבר בסגנון אנטישמי. ממש. אז זהו, זה מצחיק כל כך שזה בא משתי הקצוות, מהקצה הימני של המפה הפוליטית כביכול ליברמן, ומהקצה של... לא רואים מסך. מהקצה של... לא כלום.
מהקצה של השמאל של המפה הפוליטית, מרץ וליברמן, אלו שני הקצוות. תראה, דווקא יחסית, עוד פעם, אם ליברמן יפתיע בבחירות ופתאום יביא 15 מנדטים, אני אגיד לבן לא מור, יקרנו. רגע, צדקת. אבל בגדול, תראה, על פי הסינת חרדים שעשו פה, ועל פי הסינת נתניהו שעושים פה, הגוש הזה היה צריך להתמוסס ממזמן. הרי, וליברמן, איך אתה יכול להגיד, זה בן דור, הרי בין שנייה, שנייה, ישראל. לא, לא, הרי לא. בסוף שהולכים לבחירות, אף אחד לא מדבר על חוק הגיוס לא, בכלל. זה בכלל לא הקמפיינים. אז זאת הבעיה. מה שאתה אומר עכשיו, זאת הבעיה. עכשיו, עכשיו, בעקבות מה הבעיה? אזרחים לא משתכנעים מהתעמולה הזולה הזאת. בעקבות מה שקורה עכשיו, בעקבות המשבר, שחלקו מבוים וחלקו פרובוקציות וחלקו, חלקו הגדול אמיתי. יש בעיה בין הציבור החרדי לבין כלל הציבור, לא כל הציבור, בואו לא נעשה הכללות, כדי שלא תגידו לי עכשיו לא עוד פעם גזענות, אנטישמיות, לא כל הציבור, אבל יש בעיה אמיתית. כאשר מדובר בישיבת פונוביץ', כאשר מדובר ברב קנייבסקי, יש לנו בעיה אמיתית. ואי אפשר כל הזמן להגיד הפרובוקטורים. כי מדובר באנשים מאוד מאוד רציניים. מדובר בישיבה המובילה. כאשר היא מודיעה שהיא פותחת השערים ומצפצפת על החוק, אז זה חמור בעיניי, ואל תזכירו לי עכשיו את חולדאי, כי גם זה חמור בעיניי. כי גם זה חמור בעיניי, כי אנחנו דורשים ציות לא בגלל שאנחנו מקבלים את מה שהממלכה אומרת, את מה שהרשות אומרת, לא. אלא מכיוון שכשלא תהיה משמעת וכאשר לא יהיה ציות... אתה צודק, בן דור, אבל פשוט, רגע, אבל בן דור. אנחנו נתפרק. תראה מה עשו לחולדאי. אגב, רגע, רגע. בן דור, תראה מה עשו לחולדאי. הרימו על נס, אגב, אמרו תותח, ואת החרדים מוחצים. כי זה מדינת תל אביב וזה מדינת בני ברק. יש כאלה שאמרו, אני לא אני מייצג רק את עצמי, ואני נדמה לי אגב שהשמאל לא מוכן שאני אייצג אותו, מסיבות אחרות שלא ניכנס עליהן כאן. אז ככה שזה לא... בואו נעבור לימין, יש גם בעיות בימין. בואו נראה את הציוץ של אברהם בלוך מוסי לגבי בגין. באופן כללי, בגין אומר, מעדיף שנתניהו יודח על פני הקמת... טוב שהוא אגב... אני רוצה לומר. לא רוצה, כן, בבקשה. טירוף. פשוט השנאה מעבירה אנשים על דעתם. אלו, יש לך השקפת עולם, יש לך עקרונות, שאני אגב לא מקבל אותם, אני לא נמצא בצד שלו. אני בדברים מסוימים מזדהה מימין, בטח ובטח ובטח לא בעניין הזה. רונן פה מתלהב שצריך לסדר את זה. בוא, שים, רונן. באמת כל הכבוד לך, רונן. יפה. אבל יש פה איזשהו טירוף מערכות. הבן אדם מוותר על כל מה שיש לו, על כל הערכים שלו, על כל האמונות שלו, רק לטובת דבר אחד. רק לא ביבי. אבל אולי זה אומר בן דור יותר מזה, שכל המפלגה שהוא הצטרף אליה, זה היסוד שלה. למה גדעון סער יורד בסקרים? למה הליכוד עולה וסער יורד? אני אגיד לך למה. א', גדעון סער קיבל הרבה מאוד קולות מהמרכז. קיבל. נכון? זאת אומרת, כאילו אי אפשר להבין את זה. הוא בחנייה, בורחים ללפיד. עכשיו, מה הוא עשה? מה הוא עשה? הוא לקח את לחיאני, ראש מועצת יש"ע, כבודו במקומו אגב, בן אדם שאגב מתנגד גם למה שנתניהו תומך בו. הוא מתנגד גם לדונלד טראמפ. נכון, זה בדיוק מה, בדיוק. עכשיו, הוא לקח את בני בגין שבעד סיפוח של כל השטחים, ריבונות על כל השטחים, על 100% מהשטחים. עכשיו, יהודה ושומרון, סליחה. עכשיו, נו, אתה לוקח את שני האנשים האלה, שהם הסמל שלך, ואתה אומר, אני לא בימין, אני בימין הקיצוני. אידיאולוגית, לא במובנים האחרים. סליחה, מה עשית? אפשר להציע לך הצעה? סליחה, מה עשית? אפשר להציע לך הצעה, בן דור? אתה מספיק עמוק ונבון לנסות להבין מה שאני אומר. יכול להיות שהסיפור של הימין עכשיו, זה לא הימין האידיאולוגי של כל יהודה ושומרון, ומועצת יש"ע והכל, אלא זה הימין של ההגמוניה, הימין של השוויון, שרוצה את אותם תנאים ואותם חוקים לכולם. במערכת המשפט. ונתניהו במערכת המשפט, בחוק, במכתזית. הימין של הנסיכים, של הנסיכים. לא הימין של הנסיכים, איך אדם גולד כתב נהדר פעם. הימין שמדבר ימין, אבל בפרקטיקה הוא הכל שמאל. ויכול להיות שגדעון שר עושה את הימין שפעם, אבל בסוף החברים שלו, אנחנו יודעים מי הם, מפאת כבודך אני לא אגיד מי הם, אוקיי? מצד שני, נתניהו נתפס יותר כימין, כי הוא מייצג באמת את השכבות של הימין שמרגישות שמודרות. יכול להיות שזו הטעות של גדעון? א', בהחלט יכול להיות. זאת אומרת, הוויכוח הגדול באמת, המחלוקת היום, בעניין של רק לא ביבי, אם נעמיק בה טיפה, אז באמת זה על מערכת המשפט. עכשיו, בעניין של מערכת המשפט, אני, נדמה לי שאני דניאל פרידמן לפני דניאל פרידמן, ואני רות גביזון, זכה לברכה לפני רות גביזון. כל הדברים האלה כתבתי כבר בשנות ה-90 לפני שלא היה... אבל אולי אתה מוכן לוותר על הדבר הקטן הזה? לא מוכן לוותר על כלום. כדי לקבל את המכלול הזה. עכשיו, בהקשר הזה, אגב, זו אחת הסיבות, לא היחידה, לא היחידה, שאני נתפס ציבורית, בעיקר בחוגי השמאל, כאיש ימין. אפשר לשאול למה אתה מצביע? או שאתה לא אומר? אני עדיין לא יודע, אבל אני לא... לא, אבל בין מה למה אתה מתלבט? יהדות התורה וש"ס? לאחת ממפלגות המרכז. איזו תהיה הכי במרכז, אני לא יודע. איזו.
ישראל כהן, תודה רבה לך, אתה רוצה להגיד משפט לסיום? לא, בסדר, אני רק חושב שהאמירה הזאת של בני בגין מוכיחה שאנשים היום, אפילו שהיו נראים אידיאולוגיים, מונעים בסופו של דבר מאינטרסים פוליטיים, וכמו שאמרתי מקודם, שונאים את החרדים, שונאים את ביבי, בינתיים זה לא עוזר להם. ישראל כהן, תודה רבה לך. אנחנו יוצא לפרסומות, תכף נשמע על הסיפור הגדול בצהל, שבן דרור רמז עלינו לפני זה, מה אומר ראש אכ"א על הפרקליטות הצבאית. אני לא זוכר כאלה התבטאויות. דקה פרסומות ותחזרו אלינו. חזרתם אלינו, ועכשיו לסיפור פנים צהלי, מריבה מאוד גדולה, ערב טוב, קובי פינקלר, הפרשן הצבאי שלנו. ערב טוב. ראש אכ"א, מוטי אלמוז, בהתבטאויות שהייתי אומר, הם, מה, לא נשמעו כאלה הרבה זמן, אומר דברים מאוד מאוד חריפים, שאגב אני מסכים עם כולם, על הפרקליטות הצבאית ועל העומד בראשה. מה, מה קרה? למה הוא התעצבן כל כך? א', לפי מה שמסבירים לנו, זה היה בעידנא דריתחא. אבל באמת, אבל לפעמים, יש פה סיפור אמיתי, נכון, שקשור להתאבדות של חייל, נכון, קשור למריחות כנראה, מאוד, קשור לפעילות לא טובה של מצח, שבה החוקרים והפרקליטות מורחת. כן, תשמע, הסיפור הזה קודם כל צריך להסביר לצופים שלו, נראה לפני כחצי שנה, אבל באמת, זו תפיסת עולמו, כי הוא נמצא בתוך השטח, הוא נמצא עם החיילים, החיילים הכי קטנים, הכי זוטרים, הכי פשוטים, החפשים, והוא מבין שיש כאן בעיה, כי ראש אכ"א, או כמי שהיה דובר צה"ל לפני כן, וגם איש פיקוד. בוא נספר את הסיפור, החייל שהתאבד, תזכיר לי את השם. כן, ניב לובטון. ניב לובטון. כן. הוא מתאבד כי חוקי המצח רוצים לגייס אותו. מגייסים אותו. מגייסים אותו. להיות משטאפ שלהם. והוא לא עומד בלחץ. נכון, ואומרים להם מראש שלא יוכל החייל הזה לעמוד בלחץ, כי יש לו בעיות נפשיות, כי הוא לא יהיה מסוגל. כי הלחץ... הם לא מקשיבים. נכון, הם לא מקשיבים. ואז בסופו של דבר מחליטים, החייל הזה מתאבד. ואז לוקחים את שני החבר'ה האלה, נותנים להם עונשים יחסית קלים. נכון. ובזה סוגרים עניין, וראש אכ"א מאוד מתעצבן מהסיפור, מתעצבן גם מפסילה של הוא מפטר בעצם את מפקד הבסיס של מצח בבאר שבע, שופטת פוסלת לו את זה לכאורה בגלל חוסר קשר, והוא קורא לפרקליטות הצבאית מאפיה. כן, אבל אתה מערב בין שתי תקופות. התקופה הראשונה הייתה באמת לפני כחצי שנה. עוד בטרם הוא הלך לשופטת. זה סיפור שהיה בסוף השבוע האחרון. כאשר התבררה העובדה הראשונית שבית המשפט מתכוון, אז היה מתכוון עוד, לבטל את כל מה שראש אכ"א מחליט עליו, והוא המפקד הישיר של מפקד מצר ושל המשטרה הצבאית ושל הפרקליט הצבאי הראשי, הוא המפקד שלהם כראש אכ"א, הוא אחראי על כל החיילים ועל כל החיילות בצבא. הוא מבין שכאן הולכת להיות להם לתפנית במחשבה שלהם, ואז הוא אומר, במקומות שלי לא יהיה דבר כזה דבר הזה, אני לא כמו באזרחות. ואפילו אומרים לי אנשיו, הוא דפק על השולחן. ואנשים אומרים לי, אנשיו אומרים לו, לא הוא, אנשיו והקרובים שלו ובני משפחתו. הוא אומר, כל מה שאומרים בערוץ 20 כל הזמן, זה נכון. רגע, רגע, רגע. אני אומר את זה כאן, הנה אני אומר את זה. מקורבי ראש אכ"א אומרים, מה שאומרים בערוץ 20, נכון. נכון, נכון. ואתה כותרת יפה. נכון. ומחמאה לערוץ. אני רוצה לשאול אותך, הרמטכ"ל לא נוזף בו. נכון. הרמטכ"ל רק מבקש שהוא יתנצל. הוא לא נרשם לו הערה פיקודית, הוא לא נזף פה. האם אני מבין נכון, בן דור ימיני, שהרמטכ"ל חושב שראש אכ"א שלו, שאותו הוא מעריך, מאוד. צודק. א', אתה מבין מצוין, אבל יש פה שתי הפרשות הרי קשורות אחת לשנייה. נכון. זאת אומרת, גם החלטת בית משפט, הטריה מעכשיו, וגם ההתבטאות של אלמוז. למה זה קשור? זה קשור כי בשני המקרים אנחנו רואים בעצם את התופעה המכוננת, ואנחנו רואים אותה גם עכשיו עם התוכנית הכלכלית של נתניהו שהציג אתמול, ומיד קפץ גם הייעוץ המשפטי או היועץ המשפטי, הוא צריך לה, עכשיו כל הדברים האלה בעצם, אני עושה קשר בין הדברים, למה? כי כל הדברים האלה בעצם מעידים על נמאס מהאוליגרכיה המשפטית, שחושבת שהיא צריכה לקבל את כל ההחלטות, היא יודעת הכל, גם במקרה שאתה מדבר עליו. עכשיו אני לא יודע מי צודק, יכול להיות שאותו קצין שהודח, יכול להיות שיש בו, אבל ריבונו של העולם, יש סמכות, יש אחריות. עם כל הכבוד, יכול להיות שהתוכנית הכלכלית של נתניהו היא איומה ונוראה. יכול להיות, אני לא יודע. סליחה? סליחה, זה לא עניין. מי זה היועץ המשפטי? זה לא עניין למשפטנים. בוא נתווכח על זה. בוא נפרסם מאמרים נגד התוכנית. בוא נקיים עליה ויכוח ציבורי. קוראים לזה דמוקרטיה, יש בחירות, יש אנשים החליטו. אבל עכשיו, מה פתאום? אגב, לגופו של עניין אני יכול להגיד, גם אם אני לא אוהב את התוכנית שלו, כן אוהב, זה לא חשוב בכלל. מה לעשות, אבל דברים דומים נעשו. בטח, איך לקחת את האייטם לתוכנית הכלכלית? רגע, בוא נמשיך הלאה. לא, אני נשאר להפך. במישור של האוליגרכיה המשפטית שרוצה לקבוע כל דבר. בצד הפוליטי אתה יכול להבין.
להבין אותו. כיוון שאנחנו נמצאים חודשיים, שלושה לפני בחירות, אפשר להבין. אבל כשראש אקה מדבר מדם ליבו למול כל האנשים, ואומר להם את המשפטים ששימון אמר לפני כמה דקות, באמת על הפרקליטות, שקרנים, וכל המילים הוא לא יודע איך מינו את הפרקליט הצבאי הראשי. נכון, ואומר להם... נוסיף עוד דבר. נכון, כשהוא מגיע לשופטת אפילו, הוא מגיע לשופטת, ואומר לה, באיזה זכות את מבטלת את ההדחה שלי, את ההחלטה שלי. אז היא אומרת לי, זה חייל שעשה את הכל בצורה רצינית יותר. אומר לה, זה קצין בן 32. הוא לא ילד בן 18 שהחליט את דעת עצמו. הוא פעל בשיקול דעת 14 שנה, הוא נמצא במצח, הגיע לתפקיד הרם והניסה שמפקד מצח, והוא מגייס אדם שהוא יודע שהוא לא יהיה מסוגל לעשות. והוא מבטיח לה שהוא לא ירפא מזה. נכון, והוא מבטיח לה שהוא לא ירפא מזה. זה מה שאמרת לרמטכ"ל, זה נכון. תשמע, גם צריך להסתכל שמוטי אלמוז גם היה דובר צה"ל, גם היה מפקד בכיר בחיל ההנדסה, מכיר את הצבא גם לצד המבצעי שלו. גם... הרמטכ"ל צריך להגיד, מכריח אותו להתנצל, הוא מתנצל. נשמע לי מצחיק מאוד שכן, נכון, נכון. זה מס שפתיים. עצם העובדה. הדברים החמורים שהוא אומר, ולא אמרנו אלאור עזריה, ולא אמרנו כלום, אבל תשמע, קובי... ולא אמרנו שהוא אמר את זה, אבל קובי, אמרנו שהוא מתנצל. קובי, כשהוא אומר שהפרקליטות הצבאית היא מאפיה, ושיש בעיה עם הפצר, אי אפשר לטטא את זה. לא. זה, יש פה בעיה שצריך לפעול אותה. תהיה כאן בעיה, נכון. לא הספקנו חושב... לדבר בכלל על תוכנית הגרעין והערכות של צהל לקראתה. בסדר. כי מוסי רודה בי. מוסי אמרתי שצריך לצאת פרסומות. זה בדיוק פרעון, נו, מה לעשות. נעשה את זה, תבוא עוד יום. חזרתם עלינו, ועכשיו אם אתם טיפה לא מבינים מה קורה עם המוטציות עם הקורונה, הזמנו לפה את מורה נבוכים, לא את הרמב״ם, את דוקטור נטליה פרוינד, חוקרת נוגדנים, שהבן זוג שלה אומר שהיא חוקרת מדהימה, והוא אומר שהיא לא מספיק מפרגנים לה, אז אנחנו נפרגן לך. אוי לא, אוי לא. כל הכבוד לו, זה בן זוג שאנחנו אוהבים. לא, תותח, כל הכבוד שהוא מרים לך, ערב טוב לך. ערב טוב. תראי, קודם כל נתחיל עם השאלה הכי בסיסית. יש את המוטציה הדרום אפריקאית, יש את המוטציה האנגלית וכולי וכולי. יש עכשיו קליפורניה הגיעה אלינו. קליפורניה, עוד, יש בכלל הזרה של אמן שתהיה מוטציה ישראלית. נכון לרגע זה, מי שיתחסן, האם המוטציות, האם החיסון גובר על המוטציות שאנחנו מכירים? אז בואו נעשה סדר. כן? בהתחלה, לפני שנה, התגלה הנגיף הראשון במחוז ווהן. הרצף שלו מיד היה ידוע. וכבר אחרי כמה חודשים אנחנו ראינו את הווריאנט הראשון, את המוטציה הראשונה. ואז באוגוסט-ספטמבר ראינו את מוטציית החורפנים שהייתה בדנמרק. בדנמרק, שחיסלו אותם. שהצליחו מהר מאוד להשתלט על זה, המוטציה הזאת לא השתלטה. כל המוטציות האלה הן טיפה טיפה מגבירות את ההדבקה של הנגיף. זאת אומרת שהוא מדביק יותר טוב תאים, והוא יכול לבוא... אבל היו מאות מוטציות, לא? אלפי. יפה, יפה. אז בדצמבר אנחנו בעצם מקבלים דיווחים מאנגליה שיש וריאנט חדש. הווריאנט הזה יש לו כמה שינויים גנטיים, ביניהם שינוי במקום מאוד מאוד מרכזי בווירוס, שזה בעצם אותו מפתח שהנגיף משתמש בו כדי להיכנס לתוך התא. זאת אומרת שהאזור שגורם לווירוס להדביק, וברגע שהמפתח הזה משתנה, האזור הזה עובר מוטציות, הנגיף יכול לאבד את יכולת ההדבקה שלו ולהיות לא אפקטיבי, או, כמו שקרה במקרה של הווריאנט האנגלי, הוא בעצם הופך להיות הרבה יותר אפקטיבי, מדביק יותר טוב את התאים, יותר מהר, מייצר יותר וירוסים. זה לא אומר שהוא בהכרח יותר אלים, אבל הוא גורם לכל כך הרבה יותר נגיפים בגוף, שהמחלה, התחלואה, היא עולה. וזה מה שאנחנו... ואז אנחנו נכנסים למעגל הסטטיסטי שאנחנו מכירים, ואני שואל אותך שוב, האם זה אומר, האם החיסון של פייזר עומד מול המוטציות שאנחנו מכירים? כן, אז אוקיי, אז התשובה הקצרה היא כן, אבל, אוקיי, אבל... אבל? אבל, כן, אז בעצם... אם את צדקת. התפרסם מחקר לפני, ממש בשבועות האחרונים, יוצאים כמה מחקרים מאוד מעניינים, והתפרסם מחקר אחד שהוא בעצם בחן כמה עשרות אנשים מדרום אמריקה שהתחסנו עם החיסון של פייזר ומודרנה, ועכשיו בודקים את יעילות התגובה הסרולוגית שלהם כנגד הזנים הבריטי, הדרום אפריקאי, הברזילאי ועוד כמה זנים קטנים, ורואים שיש עדיין הגנה, אבל יש טיפה טיפה פחות יעילות. זאת אומרת שאם אנחנו מה זה טיפה? מ-95 ל-80? בדיוק. אז אם אנחנו מדברים על 95% יעילות, אז כאן היעילות יורדת. האם זה 80 או 85%? אפשר לשאול אותך שאלה פילוסופית? קדימה. כי החבר שלך אמר שאת... תראי, מוטציה זה בעצם כישלון של הנגיף, נכון?
בהליך. אז זה סוג של כישלון. הוא לא מצליח לחזור על עצמו כמו מקודם, והוא נכשל. למה כישלון של משהו בטבע הופך אותו דווקא ליותר אלים, יותר מוצלח? זה מוזר. זה בניגוד לאבולוציה, התורות שאנחנו מכירים של דרווין. זה בדיוק כאילו ההפך. אז בעצם זה בדיוק... שדבר משפר את עצמו. זה בדיוק ההפך. זה השאלה יפה. השאלה יפה, אבל זה בדיוק להפך, כי זו האבולוציה. זה האבולוציה... זו האבולוציה? המהירה. במלוא יופיה, ממש ככה. במלוא יופיה... כי בעצם הנגיף הזה הוא מאוד יציב גנטית, בניגוד לנגיפים אחרים כמו שפעת או נגיף האיידס שאנחנו מכירים. הנגיף הזה הוא באופן כללי לא עובר הרבה מוטציות. אבל כשהוא עובר את המוטציות האלה, המוטציות האלה בדרך כלל עולות לו ביוקר. מבחינת הוא משלם עליהם בזמן שהוא משתכפל, באנרגיה, הוא לא מעוניין במוטציות. אלא אם נוצרת מוטציה שמעניקה לו יתרון על פני הווירוסים האחרים שלא עברו את המוטציה. זאת אומרת, אבל מה יקרה? העורכת שעוד רגע, העורכת שאלת העורך. נגיד שעכשיו המוטציה מזימבבואה מצליחה לעבור את החיסון, זה אומר שכולנו נצטרך להתחסן שוב מההתחלה את הכל? שאלה מעולה. אז בעצם היופי באותם חיסונים של מודרנה ושל פייזר, זה שאפשר להתאים אותם בצורה די פשוטה, ויכול להיות שהמצב שאנחנו נראה זה שמדי חורף אנחנו נצטרך להתחסן בחיסון מעודכן. אנחנו נצטרך לקבל איזשהו רענון של החיסון, כמו בשפעת בעצם. אוקיי, תראי, מכיוון שאני מנסה לעקוב, לא מבין הרבה, אבל אני מנסה לעקוב אחרי כל הפרסומים, גם בארץ, גם בעולם. יש פה משהו מאוד מעניין, מאוד מרתק, אתה מוצא חוקרים מקבוצה א', וחוקרים מקבוצה ב' שאומרים דברים סותרים לחלוטין. כלומר, האם נכון לומר שגם מבחינה מחקרית, מהזווית שלך, יש משהו מאוד מתעתע בנגיף הזה, ולא הכל אנחנו יודעים, ויכול להיות שהוא מכין לנו הפתעות שאנחנו לא מבינים אותן? אז קודם כל ברור שהנגיף חדש, אנחנו לא יודעים עליו כמעט כלום. לפני שנה היינו במצב שלא ידענו כלום על הנגיף הזה. ולכן כמובן שיש המון דיווחים שאומרים משהו אחד ואחר כך סותרים ומחקרים שמראים תוצאות הפוכות. האמת שאנחנו כן מכירים את הנגיף הזה קצת, כי היה את נגיף הסארס, אם אתם זוכרים, נכון, לפני 20 שנה. נכון, הוא באותה משפחה. ואחר כך את נגיף המרס לפני 8 שנים. אז היינו צריכים לחקור יותר טוב את הנגיפים האלה, כי אז היינו הרבה יותר חכמים מוכנים. עכשיו. נכון, אבל לא עשינו לסיים. את זה. אנחנו חייבים לסיים. באביב אנחנו מסיימים את הסיפור? קשה להגיד, אני לצערי לא חושבת. זאת אומרת, נראה לי אנחנו עוד נשאר עם המסכות זמן מה. לצערי הרב אני מסכים איתך, ואני אפילו לא חוקר, ואפילו אין מי שיפרגן לי. חבל. תודה רבה לך, נטליה פרוינט, חוקרת מעוללת של הנוגדנים. אוי, לא. אוניברסיטת תל אביב. אני מאמין לבן זוגך. פרסומות, ותכף נהיה פה עם עוד דברים. דקה ותחזרו אליי. חזרתם אלינו, ערב טוב לאביחי בוארון. טוב ומורך, לכם ולצופים בבית. אביחי, אתם הגשתם תלונה אחרי המאמר שפרסם בן כספית ביום רביעי, הגשתם תלונה ביום חמישי, להסתה לרצח נגד העיתונאי בן כספית. למה הגשתם את התלונה הזאת? נכון, אנחנו הגשנו תלונה ליועץ המשפטי לממשלה ולמשנה לפרקליט המדינה לתפקידים מיוחדים. בבקשה לפתוח בחקירה, הגשנו תלונה לאלימות ואו לרצח כנגד ראש הממשלה מר בנימין נתניהו, בשל המאמר שרואים עכשיו על המסך, מאמר תחת הכותרת דין רודף שפורסם ביום רביעי האחרון, ובו בן כספית קובע למעשה במפורש או במשתמע שלראש הממשלה בנימין נתניהו יש דין רודף. כולנו, כל הציבור בישראל יודע מה המשמעות של דין רודף, ויותר מזה, כולנו מבינים מה המשמעות כשאתה מצמיד את המילים דין רודף לכותרת או לתואר ראש ממשלת ישראל. לצערנו, כולנו מכירים את האירוע הטרגי של... האירוע הטרגי, האירוע בתולדות עמנו של רצח ראש ממשלה. זה דבר שזעזע את כל עמות הסיפים ובצדק. ולתדמתנו, עיתון מאוד מאוד חשוב במדינת ישראל, ועיתונאי מאוד מעורך, לכאורה מקצועי, בלי כחל וסרק, מצמיד את הכותרת דין רודף, ובכותרת המשנה כתוב במפורש, אתה רודף אחרי ציבור שלם ובעיקר את הדמוקרטיה, בגוף המאמר קורא לראש הממשלה מוטציה, אתם יודעים מה צריך לעשות למוטציה, ובהמשך קובע שראש הממשלה רודף את כל החברה בישראל, וכיוון שהדברים האלה לא במקרה יצאו, אלא בכוונת מכוון, בצורה מאוד מאוד ברורה, שחוזרת על עצמה פעם ועוד פעם ועוד פעם,
אי אפשר לעמוד כנגד התופעה, כנגד המחזה הזה, ולשתוק. ולכן בוא נשמע את בנדו, אביחי בנדרו רוצה לשאול אותך, בבקשה. בוא, אני אגיד לך משהו, זאת אומרת, כאילו, אני לא אוהב את הכותרות האלה, אני לא אוהב את המאמרים האלה, אני לא אוהב את הרדיפה הזאת, אני לא אוהב את ה... רק לא ביבי, באמת שלא. אבל, מה לעשות, אתה ואני מכירים את העניין של חופש הביטוי, אתה ואני מכירים את מה שקורה עכשיו... אבל דין רודף, בנדרו. רגע. דין רודף. רגע, אנחנו מכירים טוב מאוד מה שקורה עכשיו בארצות הברית, כאשר מתנהלת סתימת פיות אדירה, בעיקר נגד אנשי ימין. יכול להיות שבחלקה הקטן מוצדקת, ברובה הגדול אגב נדמה לי שהיא לא מוצדקת, אבל הדברים האלה קורים, וחופש הביטוי נבחן דווקא בביטויים מאוד קשים, מאוד מעצבנים, מאוד מאתגרים. אני באמת לא חושב שבתכלס מישהו הולך לפגוע בראש הממשלה בגלל מאמר כזה. הרי העמדות של בן כספית ידועות. עכשיו, הוא באמת, אתה ואני יודעים שהוא לא התכוון שמישהו ייקח רובה ועירה בו. הביטויים האלה לא בסדר, הביטויים האלה ראויים לגינוי, הביטויים האלה אבל ראויים לוויכוח הציבורי ולא לתלונות במשטרה, כי אם אתה מתחיל עם זה, מחר יבואו, אתה יודע מה, לשורה של רבנים, אתה מכיר את השמות, מי הרב, לא, אבל זה בדיוק העניין שאני לא רוצה שיבואו. רגע, תרשה לי בנדרו לענות לך בבקשה, תשמע. בפסק הדין של יגאל עמיר, בית המשפט, אני מצטט לך את מה שאמר בית המשפט, באשר למניעה הוסיף הנאשם יגאל עמיר והסביר, פעלתי על פי דין רודף, לפי דין רודף הכלל הוא שזה לא אקט של הנישה, על פי דין רודף רציתי לעשות את המקסימום, ולכן המטרה שלי הייתה לרצוח אותו, וזאת הייתה המטרה. אנחנו יודעים מה הכותרת הזאת, מה המילים האלה דין רודף עושות, גם בציבוריות וגם מבחינת הדין הפלילי. עכשיו, כמובן שחופש הביטוי זה עיקרון מקודש, אבל אנחנו מדברים על, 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 על דיבור מכתב, ועל שסע בחברה הישראלית, ועל צורת ההתבטאות אחד כלפי השני. לא ייתכן, זה בלתי נתפס, שאחרי הטראומה שחווינו... אבל אתה יודע, עורך דין בוארון, שמדובר בנסיבות, ובנסיבות האלה, את יודע טוב מאוד שהנסיבות של מה שהיה עם יגאל עמיר, אני קצת מכיר את הסיפור, כי קצת השתתפתי שם כמשפטן, כעורך דין אצל עורך דין ויינרוט, זכרו לברכה, שייצג את מרגלית הרשפי. אני מכיר את הסיפור. והסיפור הזה של מה הוא התכוון ומה היה שם, שונים לחלוטין, אבל שונים לחלוטין. האם לבן כספית יש השפעה מסוימת על אנשים מסוימים? הרי אנחנו צריכים רק בן אדם אחד שמושפע מבן כספית וממסכת האנרגיה השלילית שהוא מפיץ לראש הממשלה, וכשהוא מקבל את דין רודף ואת המשמעויות הכרוכות בצמד המילים הזה, זהו, לא צריך יותר מלעשות מעשה אחד על ידי קיצוני אחד, ואנחנו שוב בטראומת 95. ואת זה אביחי אנחנו שואלים. אביחי, עוד מילה אחת. אם אני הייתי אומר... אביחי, תודה רבה לך. אנחנו פשוט, יש לנו פה עוד מרוענת. היא הגיעה מרחוק. אני חושב שהעברת את הנקודה שלך. אני מסכים איתך יותר מאשר עם בנדור, בנדור יסלח לי, זה בסדר. אני אסלח. ותודה רבה, ותעדכן אותנו גם מה היה עם העתירה הזאת שלכם, הגשת התלונה. תודה רבה לך, אביחי בוארון, אריון לוי. כל טוב, שלום, תודה. שלום. ערב טוב לי, יעל אברהם. יעל ישראל, נעים מאוד. יעל ישראל, בסוף התבלבלתי. תראו, אני מכיר אותה, היא הבת של אורי אריאל. היא הקימה מאחז בתוך נחל פרט, ודי קלט. הייתי בה, היא שיחקה אותה, הייתה תותחית רצינית מאוד. והיום, התחלה גרועה? דווקא אני מרים לך. יאללה. סליחה, הוא עשית טעות, נכון, אני מבין למה. טוב, אנחנו באים לדבר עכשיו על מסרפה ליד מעלה אדומים. על איכות הסביבה. עברת למאבק אחר, יפה. עבר למאבק אחר. כן, מה הבעיה? למה שלא תהיה מסרפה? בואו נתחיל בלמה כן. קודם כל, אנחנו מדברים על... לא, אני החלטתי. נכון. מעניין מי כן החליט. מי החליט? שאלה טובה, כנראה זאב אלקין, אולי אחרים, אולי כל מיני חברות גדולות מאירופה שאין להם יותר איפה להקים השריפות באירופה, אז הן עוברות לישראל. מה זאת אומרת, הולכים להביא דברים מזוהמים לישראל? לייבא? הפוך, הפוך, הפוך. הולכים להביא דברים מישראל, את הפסולת של ירושלים, מודיעין, בית שמש, גוש עציון, רשות פלסטינית, כל זה למעלה אדומים. איפה במעלה אדומים? אז בואו נספר. יש נחל אוג. סמוך למעלה אדומים, שטח פתוח, מדבר, שטח שהיה מיועד לתיירות.
לפני בערך 15 שנה, עיריית מעלה אדומים החליטה שהיא צריכה למצוא פתרון לפסולת של ירושלים, שעד אז הגיעה לאבודיס. עיריית מעלה אדומים קיבלה הרבה מאוד כסף על אבודיס, אבל אבודיס נסגר, וטוב שכך, זאת הייתה מטמנה מזהמת. והם הפכו את השטח הזה למטמנה. עברו 15 שנה, מטמנה לא קמה שם, וגם לא מתקני טיפול בפסולת, כמו שכתוב בטבע. ובא מישהו מאוד מאוד חכם ואמר, אנחנו רוצים לקדם השריפות בישראל, איפה יהיה לנו הכי קל, איפה יהיה לנו הכי קל? ביוש, למה? אין חוק אוויר נקי. נכון. דבר ראשון. דבר שני, לא צריך הליך תכנון. בלי שרוצים גם בוודי מקוך, ליד כוכב השחר. שם יש תוכנית אחרת למטמנה. מטמנה, אוקיי. בקיצור, מה המרחק מהיישוב עצמו, מהבתים? המרחק הכי הכי קרוב, חוץ מתחנת הדלק ואזורי תיירות, חנים וכאלה, זה בית הספר, קריית החינוך של אזור כפר אדומים, 500 תלמידים היום, ויהיו 1,000, כולל המכינה, כולל המדרשה. כפר אדומים? קילומטר וחצי. קילומטר, קילומטר דרומה מהמנהלת חינוך. זה קילומטר מזרחה. אז זה לא בדיוק, אז זה לא מעלה אדומים. דרום מזרח, אני איתך. איך מזרחה? מזרחה זה השומרוני הטוב והרבה שלא אדומים. השומרוני הטוב, בול, השומרוני הטוב. על השומרוני הטוב? לא, מתחת, ליד. חצי קילומטר מהשומרוני הטוב. אז זה לא כפר, זה לא מעלה אדומים, זה כפר אדומים. אז זה בתוך שטח השיפוט של מעלה אדומים, ומה שעשו שם זה עשו איזה טריק שבגללו אנחנו הגשנו עתירה לבגץ, לקחו טבע שאמרנו שהיא למטמנה, ואמרו, אופה, בוא נקים פה מסרפה. אני מכירה שייעוד קרקע, יש פה איזה מישהו שבטח מכיר את זה, אם נניח יש לך ייעוד קרקע למסחר. אוי, קיבלתי סכין. אז אתה לא יכול לעשות שם משהו אחר, אבל מדינת ישראל ממש יכולה, עושה מה שבא לה. היה ייעוד קרקע להטמנה וטיפול בפסולת, אמרו נעשה מסרפה. עתרתם למישהו? איפה אתם נמצאים? בגץ. למה המאבק הזה נמצא? אבל עתרתם לבגץ? עתרנו לבגץ. מי זה אתם? אנחנו היישובים, והצטרפה כידידת בית משפט עמותת צלול. יחד איתנו נמצאים בנושא הזה התכנוני, כל ארגוני הסביבה מסכימים שההליך התכנוני פה לא ראוי. סליחה לשאלה, עמותות שמאל שעוסקות באיכות הסביבה, גרינפיס? אדם טבע ודין? כן, נגיד. אדם טבע ודין היו הראשונים לזהות את המהלך הבזוי הזה של המדינה. הראשונים שאמרו, הם לא הצטרפו, הם אמרו שהם יגישו עתירה אחר כך, בסדר. כל אחד בזמן שלו. רגע, אז אתם נגד המשרפה, אבל מטמנה זה בסדר שם. דוגרי, לא. השטח הזה מיועד לתיירות, זה הייעוד שלו. זה מה שאתם רוצים. את לא רוצה בשום מקום. אני לא חושבת שנכון. מה האלטרנטיבה? כן, בבקשה, יש מסמך. היא בוחרת את השאלות שנוחות לה. נכון. אני קצת מתקומם על זה. היא באה אליי. זה קצת בעייתי, כן, בדיוק. יש מסמך של המשרד להגנת הסביבה, יש בו 54 חלופות ברחבי הארץ למסרפות. המיקום הזה לא נמצא. יש גם קצת בעיה בלהביא את כל הפסולת של חצי מדינת ישראל בדיוק לאזור הזה, ליד ים המלח. כן, אנחנו חושבים שהשטח הזה נועד לתיירות. המון כסף. זה כסף שילך למעלה אדומים, בבני כסריאל. גם. לעירייה כמובן. זה פרויקט שהיית מת לגשת עליו, זה כי היזם מקבל פה במתנה 900 מיליון שקל, 900 מיליון. וואו. צריך לגייס עוד איזה 100-200 מיליון, אני חושבת שהיינו מצליחים אם היה לנו כזה גב מהמדינה, ומובטח לך 13% רווח בחוזה, לא משנה מה קורה. ולעיריית מעלה אדומים מה היא מקבלת? עיריית מעלה אדומים קיבלה כבר ב-2019 68 מיליון שקלים על קידום הפרויקט, כולל בתוך זה מיליון שקל. בוא נהיה, עשית לאחד שמטיילת בנחלים וזה, את בקיאה די טוב בכסף, יעל. הלוואי שמשהו מזה היה מגיע אלינו, כי הם קיבלו מיליון שקל על הסברה לתושבי העיר שזה מעולה. יעל, בוא נשמע את התם. אני מכיר, את מכירה מן הסתם את מודל חיריה ופארק אריאל שרון וכו'. שם עשו מזה פרויקט כלכלי, שאפילו מרוויחים ממנו ומשתלב עם איכות הסביבה. האם אפשר להעתיק מודל כזה? מפיקים שם הרי גם אנרגיה, עושים שם עוד דברים נפלאים. האם אפשר או אי אפשר, או שזה... אז זה שקר אחד גדול. אוקיי. הולכת לקום, זאת אומרת, מתוכננת לקום, אחת מהמשרפות הגדולות בעולם. בעולם? בעולם. 95% מהמשרפות באירופה יותר קטנות. כשאומרים לנו כל הזמן, זה עובד במרכזי הערים באירופה, עובד, א', פה זה לא אירופה, ב', הרבה יותר קטן, ג' אחרי שהפסולת הופרדה במקור. וגם המטרה של כל הרעיון הזה זה שבאמת ישראל תתקדם ולא תטמין יותר, אלא תעבור להשבת אנרגיה. המתקן okay. הזה לא יענה לקטגוריה של השבת זאת אנרגיה. זאת אומרת, זה לא יהיה מודל חיריה. זה הולך להיות פשוט ולמה השריפה. לא? בעצם למה זה בלתי אפשרי או מה? לא שזה בלתי אפשרי. א', זה דורש במקום מיליארד, 2 מיליארד. ב', יותר נכון, קודם כל, לבדוק, וזה כל מה שאנחנו מבקשים. ייצרו הכל, תעשו תהליך תכנות כמו שצריך, תבדקו חלופות, תבדקו השפעה על הבריאות. פרופסור גרוטו לפני שבועיים, לב הקורונה, מוציא מכתב, אומר, כן. צריך לבדוק השפעה על הבריאות. כן. אנחנו רוצים לסיים, יעל ישראל.
תודה רבה לך, שיהיה לכם בהצלחה. אם יהיה חדש, תעדכני אותנו, תבואי לפה שוב. תבואו אתם אלינו. לגמרי. אני יכול לבוא פעם. יש לי משפחה בכפר אדומים. או, בבקשה. סגרנו אתכם סיום. אחד החבריי הכי טובים הם מתנחלים. יאללה, תודה רבה לך. ועכשיו, לשתי המלכות, ליטל שמש וגלית דיסטל. ערב טוב לכם, מה אחד לנו? ערב טוב, שמעון. שמעון, זה אתה שנתת במו ידיך שם את הזיתים, תספר לצופים. שמה במכלש. אני, ליטל, שמעתי מה אמרת לה היום בתוכנית. מה היא אמרה? רגע, אני גם רוצה להיות חלק מהריחולים, מה היא אמרה? שמעתי. היא, בואי. ביניכם. עכשיו ליטל בסדר איתי, לא משנה. מה, ריקלי, מה אמרתי? אני אומרת עליך רק דברים טובים, כל הזמן. אני לא, אני לפעמים מלכלכת, ריקלי. אני יודע, גלית, איתך אני לא מתחיל בכלל. אני יודע, יש לי סיכויים עם ליטל. יאללה, שימו, לך תתחמם. תודה רבה, תודה.